שוב, כאן איתמר ונדיר! למה אתה צורח? כי בא לי. והיום אנחנו נעשה על המשחק הזה. יופי. כן, החלטה שלה. זה סוג של משחק של יריות מיינקראפט. כן. פרודיה על מיינקראפט. טוב, אז חזרתם אלינו, עצרתי את זה לדקה, עכשיו זה כבר מתחיל. כן. גם עכשיו זה נתקע, כאילו, ב-98. אוקיי, אז ככה המשחק נראה. לא. מה אני צריך לקחת את הרובה הזה? הרובה הכי גרוע במשחק, אגב. וואו, כל הכבוד על זה שלקחתי רובה. אז פה אנחנו בעצם יורים, זה הדוגמה. אמרתי לכם שהרובה הזה גרוע כבר או לא? נראה בכולם. אוקיי, אז זה אנחנו קיבלנו את הדברים האלה. טוב, אז זה ההתחלה של המשחק, ההתחלה לא כזה משהו. אז אנחנו נמליץ לכם היום על המשחק הזה נראה לכם תקיפה. נחל הרגע את התקיפה, פה זה הקניות, קונים את כל הנשקים של המשחק. יש פה סכינים, רובים כאלה, רובים כאלה. קיצר הכל. נו, אני חייב ללחוץ על זה? אני צריך. טוב. אוקיי, עכשיו אני אתקוף ואז נדיר. נו, מה קרה? טוב, אנחנו נמליץ לכם על המשחק, ממש לא, אנחנו נמליץ לכם על המשחק הזה. אנחנו נמליץ עליו. זה כאילו עולמות שונים, והקבוצה אדומה. מה, הכל פתוח? טוב, אז קיצר, לצערי חייבים להתחיל עם פה. פה זה מפלצות, יש פה גם דגלים, אני לא זוכר. דגלים זה? כן. כן, נדי גם איתי אם שכחתם. זה... מה זה? תסביר לי. זה כולם נגד כולם. אין פה צוותים. זה דגלים. זה סתם... אני יודע מה זה, אבל זאת עומדה מטומטם. זה להשיג כל מיני נקודות, ומי שעם הכי הרבה נקודות מנצח. טוב, פה אתה... אז טוב, אז נעשה את האתגר הדגלים קודם. העולם הזה זה העולם הכי קשה לדעתי בדגלים, לא ראיתי עולם אחר. איך אפשר פה לעשות תחרות דגלים? טוב, נעשה את העולם הזה כי אני הכי מבין איך לשחק פה בדגלים. עושים את העולם הזה, שתי טירות, וזה ממש לא טוב כמו שזה נראה. ואני בכלל לא יודע אם זה נראה טוב. אוקיי, אנחנו צריכים לקחת את הדגל של היריבה, הנה יש לנו פה את הסימון, והם מנסים להרוג אותנו בדרך. עדיף סכין האמת, כדי שלא יטעו אותנו בדרך. מה? בום. עכשיו אני מנסה לקחת להם את הדגל, יש שם הרבה יותר הגנה, לא אצליח. יש דרך קיצור, תביא לי. תעשה. וואו, נדיר עליה על דרך. אוקיי, זו דרך הקיצור הממש... מה, איך עשית את זה? אוי לא. טוב. שיט, הם מובילים 1-0, תעשה לי טובה ותיקח את זה.
וואו. מה? מישהו לקח את זה. איפה אתה כאן מטומטם? מישהו לקח את זה טוב עכשיו. מה? פוקסיונר. הם לא לוקחים לנו עוד דגל, במיוחד לא קפטן אמריקה. שימו. טוב נלך. שיט, הוא לקח, ראיתי אותו עם הדגל. אסור בשום אופן שהוא יצליח. אני אעמיד פה הגנה. 1-1, יופי, זה כבר טוב. מה? טוב, קיצר, זה הקטע של הדגלים פה. הקבוצה האדומה היא נגדך, הקבוצה הכחולה איתך. זה הקטע של הדגלים. אוי, הצלחתי לנקום. מה, הם ניצחו אותנו בשנייה האחרונה? טוב, עכשיו אני משחק. תעשה לא את המפלצות. בדגלים. תעשה את המפלצות. אני תעשה את המפלצות. לא רוצה לעשות נגד מפלצות, אני אעשה טים פייט יאללה. בעיר הארוסה. זה עולם גרוע. זה כולה עיר הרוסה. אני אוהב את העולם הזה רגשית. כן, ממש קשור לנפש שלך. היית שם באמת וחזית את כל הרצח שמתבצע שם. אולי. טוב, אני אפרוץ בקטנה לשטח שלהם. אולי הם יהרגו אותי, אולי לא, מי יודע. שווה לקחת את הסיכון, לא? כן. אתה לא חושב ככה ששווה לקחת את הסיכון? אני חושב. שיט, מה עשיתי? הנה, הם מובילים 1-0. יופי. אולי תהיה צלף, מה אתה יש לוקח מישהו- סכין? יש מישהו שקוראים לו פנאף? טוב, זה נו. העולם הכי לא מתאים לסכינים, אתה יודע. כן, אני יודע. תעלה כן פה. לפחות המוזיקה טובה. כן. הנה, הצלף. יכול להיות שהוא לא ישים לב אליך? צלפי נעלם, צלפי. צלפי הצלף. ביי ביי. צלפי הצלף הגרוע נעלם. 4-0 להם. אולי תחזיר את הכבוד של הקבוצה שלך? לא רוצה. הם התמודדו לבד עם היריבים שלי. 5-0. מה, חזרת לפה עשית סיבוב? לא. אני נמצא בבניין שלהם עכשיו. מה תעשה? ירצחו אותך שם תוך שנייה. זה יהיה כזה. יש, אני בעולם שלכם, סכין ביי. מה אני עושה? טוב, בזבזת כבר 2 דקות. בזמן שהם עולים ל-8-0, אתה עסוק פה בלקפוץ על טרמפולינות. ולצחוק על ילדים שהשם שלהם מופנף. אם אתה מצליח, אתה מקבל צל"ש. כן? אני מקווה שהמילה הנכונה שרצית להגיד זה shut the fuck. 9-0, איזה כיף לי! איזה כיף לנו! יופי, בזבזת לנו כמה דקות מהסרטון על ה... שטויות שלי. כן. לפחות תהרוג אחד, תעשה טובה. כן, אני אהרוג את זה שמסתכל עליי בצורה מוזרה. תהיה צלף. הם בטח חושבים שאיבדת... הם בטח חושבים שאנחנו גרועים. אז אני חושב... טוב, עדיף שאני לא אגיד מה אני חושב עליהם בסרטון. טוב. הנה, האם נדיר הצליח לעשות זאת ב8 שניות האחרונות. טוב, יאללה, תביא. איזה הפסד. הפסד צורם. 11-0, והם היו 3. עכשיו אני אעשה משהו. נגד המפלצת הזאת. מפלצות. מפלצת במלון, יש סרט כזה. לא, פרדי! אתם רוצים את העולם של פרדי? כן, פרדי. שזה הכי קשה? ברצינות זה הכי קשה. כזה כל מיני תנינים מקיפים אותי משום מקום. בעצם,
וואו. טוב, רועי, אתה לא בסרטון הזה. אני רוצה לראות. כן, אנחנו רק 2 נגד כל המפלצות פה. הנה, זה המפלצת. קל להרוג אותם, אבל הם פשוט מיליונים. שזה מגיע לשלב קשה. כמובן הדבר הטוב ביותר זה סכין. ויש מלא מפלצות. What the fuck is that? זה לא רק היפופוטם, אל תטעו. זה בטח בברוני, אבל... הנה, אתם רואים את הנמר הזה, הוא גם מפלצת. 2 נמרים שם. בוא נראה מי... למי זה דומה במשחק עצמו? זה פרדיס. הנה, אתם רואים גם המפלצת הזאת, סוג של... זה נראה לי פוקסי או משהו. הנה גם פרח! זה צ'יקה! נו, תמות, יופי. מיי גאד. הם הרגו מישהו. שיט. יש... גם כן. יש שלב שזה פשוט נהיה קשה מדי, כי הם פשוט מתחילים להיות בכל מקום. עדיף לברוח. נו, הנה, אתם רואים? עם מלא ציפורים וזה. טוב. איכשהו זה נשק די טוב לדבר. כזה. אבל הוא לא מוריד הרבה חיים. טוב, יאללה, קיצר, הבנתם את העניין של המפלצות. עכשיו נסביר לכם עוד על המשחק. טוב. לא, רגע, קודם נסביר על המשחק, אל תתקוף כל הזמן. קיצר, יש אפשרות להחליף... יש אפשרות להחליף כאילו את הבגדים ואת הזה. סקינים. כן, גם. את הבגדים שלהם. פה, בחנות, פה. זה סקין. זה הזה. יש לנו הוא תיבה. תיבה. בוא נראה אם לי יהיה מזל. עלוב. גרוע. זה אשכרה הביא לי חולצה שאני לא אשתמש בה. טוב, אז קיצר פה כל הדברים המיותרים די סוג של אולי תגמרו את הסרטון. אולי שקט. טוב, אני אעשה שלב. שלב המפלצות ואז ניפרד לשלום. כן. קיצר, רק רצינו להמליץ על המשחק הזה כי הוא ממש טוב, אפילו שאנחנו לא מסבירים אותו בצורה. זה די משחק אחלה, למרות שאנחנו לא מסבירים אותו הכי טוב בעולם. What the hell are you doing? כן, תעשה את זה, כן, תשתמש בה, בא לי שתראה על זה. פיצוץ! מה? מה? טוב, זה הנשק... המפלצות של... לא. יש פה גם מפלצות פרדי. מפרדי. זה כאילו מפלצות שונות, בגלל זה לא הבנתי מה לעזאזל. לא! כן. מפלצת הורגת אותי! יואו, האקדח הזה גרוע. כן, זה נראה ממש חזק, אבל זה גרוע. טוב, אל תדחפו יותר מדי מילים, בבקשה. לא. עשיתי את הרולוב הכי מפחיד שיש. בעיקר עם כל הנשקים הגרועים שיש פה. אני רודף אחריך, חברי. לא, אל תמות לי. ומישהו שיש לו כתב כזה כחול מעל הזה, הוא איתך. רגע, אוי, לא. אוי, לא, מרביצים לי. קח את הסכין, זה פשוט לתקוע בהם. לא! כן, סכין, עדיף. או שתעביר אותם בלהביור. אוח! מי הרג אותי? הנה אתה מעופף. שני טומטומים. היי. לא! מה זה? טוב, בפעם הבאה אנחנו גם נעשה משחק. אני ונביר. לא!
טוב, קיצר, ביי. לא, חכה רגע. קיצר, הבנתם את הקטע של המשחק הזה? לא הכי לעצמך פצצה או גרנייד או... הבנתם את הקטע של המשחק הזה? זה די משחק טוב למרות שלא הסברנו אותו הכי טוב בעולם. זרוק עליך פצצה, נו. נו, הנה רימון, הנה פרדי. סוג של... זה ביבי. משהו דומה לו. טוב, יאללה ביי. טוב, שבוע הבא גם אני ולדיר נעשה משחק אחר.